הנפש בפעולה עם חדווה נוביץ' כל יום שני בשמונה בערב ברדיו החיים הטובים. שלום, שלום לכם, ערב טוב. שמחה מאוד להיות איתכם שוב כאן, רדיו החיים הטובים. תוכנית שלישית שלנו ביחד. אני חדווה נוביץ', תרפיסטית בפסיכודרמה, יועצת ומנחה, מטפלת זוגית משפחתית, ונמצאת כאן איתכם כל יום שני בתוכנית הזו, הנפש בפעולה. אנחנו מתבוננים כאן על האופן שבו אנחנו פועלים, על הכוחות, על הדפוסים, על מה משפיע על הפעולה שלנו כבני אדם, מה דוחף אותנו ובאיזה אופן. היום, באופן ספציפי, אנחנו ככה ננסה להבין איך אנחנו פועלים בתוך המקום של אסרטיביות. ננסה להבין בכלל מה זאת אסרטיביות, מה זה אומר, מה ההגדרה שלה. הרבה אנשים ככה קצת מתבלבלים כשמנסים להבין מהי אסרטיביות. אני אנסה לראות מה דרוש לנו כדי לפעול מתוך אסרטיביות, מה ההבדל בינה לבין פסיביות, אגרסיביות, למה אסרטיביות היא כל כך חמקמקה לפעמים? למה היא לפעמים כל כך לא פשוטה לנו? איזה כלים אנחנו צריכים ודרושים לנו כדי לפעול בסיטואציות המורכבות, המורכבות של הסיטואציות, ובכלל ננסה להבין ככה גם למה בכלל, למה כדאי לנו להתאמץ כדי להיות בעמדה ובפעולה האסרטיבית. אם אנחנו נסתכל ככה באופן אולי טיפה דידקטי הייתי אומרת, או בהגדרה של אסרטיביות, אז אסרטיביות היא בעצם קשורה ביכולת שלנו כאנשים, או גם מתוך התפקידים שאנחנו נמצאים בהם, לבטא קודם כל את הצורך שלנו, את הרצון שלנו. זה קשור ביכולת שלנו לעמוד על הדעה שלנו, לשמור על האינטרסים שלנו, להציב גבולות מול האחר, בתוך סיטואציה שהיא טיפה מלחיצה, כל זה תוך כדי שאנחנו מקפידים בהחלט, כמובן, על הכיבוד של הזולת והשמירה על הזכויות גם שלו. אז אם אנחנו מדמיינים את זה, אז זה ככה לשחק עם האחר במגרש טניס, וככה דיברנו גם על המגרש טניס בפעם הקודמת, אבל לדעת נורא ברור איפה הגבולות שלי מתחילים ונגמרים, וגם איפה שלו. ואיך אני לא נכנסת לו לגבולות, איך אני לא אגרסיבית כלפיו. אסרטיביות היא נורא פשוטה כשהכל הולך נוח, בקלות, וכשאין בעיות עם האחר, או בסיטואציות רגועות, הבעיה מתחילה למעשה. כאשר אנחנו נמצאים בסיטואציות שהן טיפה מלחיצות אותנו, זה יכול להיות מול דרישה מופרזת של מישהו כלפינו, איזושהי תקשורת בין אישית אלימה בוודאי, אבל אפילו לפעמים מתנסית, מזלזלת, לפעמים אפילו לא באופן ישיר, לפעמים היחס הלא נעים הזה הוא בא בצורה עקיפה, אנחנו אפילו לא יכולים לשים את האצבע על מה שמה גרם לנו להתכווץ, או לחילופין לאבד את השליטה ולהתפוצץ. אחד הדימויים שככה עוזרים לנו נורא להבין את האופן שבו אנחנו פועלים בסיטואציות מלחיצות, בסיטואציות ככה לא פשוטות, זה המודל הדולפיני, שאני חייבת להגיד שמי שככה יצר אותו ומדבר אותו הרבה, זה דוקטור חן ארדי, איש יקר חכם שממציא והוגה בעצם את ההתבוננות על אסרטיביות דרך המודל הזה. והמודל הזה אומר, או ההתבוננות דרך הדולפין, אומר שבמצבים מסוימים, בעיקר במצבי לחץ כמובן, פועלים בתוך כל אחד מאיתנו שלושה יועצים פנימיים. ככה יש לנו איזה שלוש קולות שמיד מתרוממים למעלה, וכל אחד אומר לי ולוחש לי משהו אחר. אז יש לי את הסרדין, והסרדין, שהוא ככה הברחן, זה מה שמאפיין אותו,
אומר לי, תקשיבי, עזבי אותך, תורידי את הראש, תסתמי, אל תתעסקי, תזרמי עם הזרם, תסחי עם הקבוצה, כנסי לתוך הקופסה, גם אם את לחוצה שם, עם עוד כמה סרדינים, לא משנה, את מוגנת שם. סתמי את הפה ואל תעשי בעיות. או תשתקי, תבלעי ותורידי את הראש. או תסחי לך שם על איזה נקיק, לאיזה שונית ככה נסתרת ושלא יראו אותך וזהו. הרבה פעמים אנחנו מתוך המקום הסרדיני, אנחנו שותקים. יש לנו תחושה שלוחצים אותנו לקיר, שככה אנחנו נמצאים באיזה יום. הרבה פעמים אומרים לנו משהו וזהו. וככה זה צריך להיות, ואנחנו לא מעיזים להגיד משהו הרבה פעמים. נכנסים לאיזה פסיביות. היועץ הנוסף שקיים בתוכנו, שהוא ההפך מהסרדין כמובן, הוא הקריש. והקריש אומר לי, תקוף, תקוף פן, תתערף כמובן. אגב, גם הסרדין אומר לי, אומר לי, ברח פן, תתערף. אבל הקריש אומר, לתקוף עכשיו לפני שיעלו עלייך. ואז באמת אנחנו מתנהלים גם באופן הזה. אנחנו תוקפים, אנחנו מתנפחים, אנחנו אגרסיביים, אנחנו עושים כל מיני דברים, הכל כדי להגן על עצמנו. אז במקביל לסרדין ובמקביל לקריש, יש לנו עוד יועץ, יועץ חכם מאוד דרך אגב, שזה הדולפין. והדולפין אומר לי, רגע, שנייה, את לא חייבת לברוח ישר, גם לא חייבת לתקוף ישר. קודם כל, תשהי. תשהי. חכי רגע. חכי רגע ותנהגי בחוכמה. למה הדולפין יכול להגיד לי את כל הדברים האלה? כי מה שאתם לא יודעים על הדולפין, שזה דבר נורא נורא מעניין. באמת, בטבע, לדולפין יש 6 מערכות שריר. שמאפשרות לו בניגוד לכל חיה אחרת ורסטיליות מאוד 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 גדולה. ורסטיליות שמאפשרת לו לפעול בכל מיני אופנים, בהתאם למצב, בהתאם לבחירה שלו. 3 מערכות שריר קשורות לכל הפעולות הנגלות לעין. הוא יכול לעמוד על המים, הוא יכול לקפוץ נורא נורא גבוה, הוא יכול לעשות גלגולים באוויר, הוא יכול לשחות נורא מהר, הוא יכול לצלול מאוד מאוד עמוק. 3 מערכות שריר נוספות קשורות לכל החלקים והפעולות הסמויות שאינן נגלות לעין, שמאפשרות לדולפין באמת לעשות את שיעורי הבית שלו. יש לו מערכת סונארית מאוד מאוד גדולה ומשוכללת. הוא יכול לקלוט גירויים בצורה חדה מאוד. הוא יכול לצלול מאוד מאוד עמוק ולשהות מתחת ככה במעמקים ולעשות את שיעורי הבית שלו ולתכנן. יש לו יכולות קוגניטיביות. הוא בעיקר יכול לפעול בכל מיני אופנים ולראות מתי ובאיזה אופן הכי נכון לו לפעול. הדולפין הוא גם כמובן מאוד מאוד תקשורתי, מאוד ידידותי. יש לו יכולות אמפתיה מאוד מאוד גדולות. אנחנו עוד נדבר על אמפתיה עוד בהמשך. תמיד נראה שהוא ככה חביב, תקשורתי, יש בו פתיחות. זה לא סוד שהרבה חוויות טיפוליות מתרחשות עם דולפינים. האור שלו חלק, נעים מאוד. יש משהו בהבעת הפנים, שהיא תמיד ככה מאירת פנים ומחייכת. והמקום הזה באמת שמאפשר את כל הוורסטיליות הזו, הוא מקום שמאפשר לדולפין לבחור את הפעולה. והאמת היא שגם אנחנו, כבני אדם, יכולים לבחור את הפעולה. יש לנו את כל היכולת שיש לדולפין, ועוד הרבה יותר ממה שיש לדולפין. הבעיה לפעמים שאנחנו באמת מרגישים שלוחצים אותנו לקיר. שאמרו לנו ועשו לנו, ושמשהו מתכווץ. לא מצליח באמת לפעול. כשחשבתי על מוזיקה לתוכנית היום, אז מצאתי את השיר הזה של היהודים, שקצת מדבר על החוויה הזאת. בואו נקשיב להם קצת. תכף נחזור.
חיים הטובים, אני חדווה נוביץ'. היום בנפש בפעולה אנחנו ככה מתבוננים על הנפש שפועלת מתוך אסרטיביות, קצת מבינים מה זה אסרטיביות, איך בונים אותה. אם יש לכם שאלות, דברים שבא לכם שתף בהקשר הזה, אתם מוזמנים להתקשר אליי, לאולפן, אלינו כאן, ברדיו חיים הטובים, 03-503-49-02. אני חוזרת, 03-503-49-02. שאלות, מחשבות, משהו לשתף סביב אסרטיביות. כשאנחנו מסתכלים על אסרטיביות, ודיברנו ככה על, על מודל הדולפין שנותן לנו להבין קצת יותר מה זה אומר, אז כמובן שהסרדין מדבר את החלקים הפסיביים והקריש את, את האגרסיביים, ו האופן שבו הדולפין מייצג את האסרטיביות קשורה קודם כל לברסטיליות, ליכולת באמת להשתנות ולפעול בצורה הנכונה ביותר לסיטואציה. וזה קשור באמת ביכולת שלנו קודם כל לקרוא את מפת היחסים והרגשות של הסיטואציה.
ומה זה אומר? זה אומר שבכל סיטואציה יש לנו מספיק תבונה, ממש כמו לדולפין, אם לא יותר ממנו, להבין מה הסיטואציה כאן, מה המפה ששוזרת כאן את הרגשות של כל המעורבים, את התפקידים לפעמים. אני יכולה לדבר איתכם על זה שהרבה פעמים עובד, רוצה להיות אסרטיבי, מול המנהל שלו, מול דמות הסמכות. עכשיו, יש דברים שיהיה נכון להגיד אותם, בעצם זה שאני עובד והמנהל עומד מולי, ויש דברים שאנחנו מבינים שהם פחות מתאימים. יש רגשות שקשורות בעניין הזה, תחושות, כוחות. הרבה פעמים אנחנו צריכים להבין גם מה הכוחות כאן. האם זה שאני אבוא ואצג ואגיד בדיוק את מה שאני רוצה ואת מה שאני מרגיש, זה בהכרח הדבר הכי חכם? לא תמיד. לא תמיד. ואז מה ההבדל בין אסרטיביות לבין אימפולסיביות? שזה ככה באמת לא להפעיל את המחשבה יותר מדי. אסרטיביות קשורה באמת ביכולת שלנו גם להיות שם מדויקים, להבין מה נכון ואיך נכון לבטא את הדברים. באופן שוב, שאחר יקשיב. באופן שאני אצליח לעורר אמפתיה אצל האחר. הרבה פעמים אנשים נורא מתבלבלים. אמפתיה זה איזושהי יכולת שהיא לא תמיד ברורה לנו לגמרי. אז בואו נעשה סדר אחת ולתמיד, ונבין את העניין הזה. אמפתיה, הרבה פעמים אני שואלת אנשים, מיד מתבלבלים עם הזדהות. אז אמפתיה היא לא הזדהות. המקום של ההזדהות הוא מקום שדווקא הרבה פעמים שולח אותנו לסרדין או לקריש. ההזדהות היא המקום שבו אני מרגישה בדיוק את מה שהאחר מרגיש. אבל מה זה אומר? ממש בול, צורך העניין, אם אני הולכת ברחוב, הופ, מגיע להם איזה בור, מסתכלת פנימה, 8 מטר בור, יש שם בן אדם, אם אני מזדהה איתו, מה אני עושה? קופצת פנימה. מה זה? אני מרגישה בדיוק את מה שהוא מרגיש, אני מזדהה איתו, אני חווה בדיוק את מה שהוא חווה. לא רלוונטי, לא יעיל. גם קפצתי לו לראש, גם יש פחות מקום בבור, וגם אין מי שיקרא לעזרה. אז מה זה אמפתיה במקרה הזה? אם אני הולכת ברחוב, מגיע לשמונה מטר בור, מסתכל פנימה, יש שם בן אדם, אם אני אמפתית אליו, אני קודם כל, אברר מה קורה. אני אנסה להבין את המצב שלו, כי אם אני ישר רצה ומוציאה אותו, יכול להיות שהוצאתי את עובד תשתיות העירייה בדיוק, שנמצא שם באיזה תיקון של איזה משהו, ואני כרגע מפריעה לו. האמפתיה קשורה קודם כל בלהבין איפה הבן אדם נמצא. מה הוא חווה, מה עובר עליו. ואז לשקף לו, אוקיי, אני מבינה שאתה בצרה, אני מבינה שאתה צריך עזרה. עוד שנייה, אני מגיעה להרגיע אותו. ובאמת גם לקדם את הסיטואציה. להביא את הסולם הזה ולקדם אותו החוצה. הסולם הוא כמובן גם במובן המטאפורי. ניקור, אגב, הרבה פעמים, מגיע לא מתוך משהו שהוא קשור בהכרח ברוע או באטימות של אנשים. ניקור, אני פשוט מציינת את זה כי זה נמצא על הרצף הזה, שבו אנחנו נעים בין הזדהות, אמפתיה וניקור. קשור הרבה פעמים בזה שאני שקועה לחלוטין בצורך שלי. לחלוטין לא פנויה לראות את האחר. אותו רחוב, אותו 8 מטר בור, מגיעה לבור הזה, מסתכל פנימה, יש שם בן אדם. אם אני מנוכרת אליו, במקרה הטוב, אני פשוט מדלגת מעל הבור ועוברת הלאה. במקרה הפחות טוב, מסתכל פנימה ושואלת אותו, סליחה, משה? לא בגלל שאני רעה, חלילה. ממש לא. בגלל שבאותו רגע אני כל כך שקועה בצורך שלי, שאני לא מסוגלת אפילו לראות את האחר. ואגב, אנחנו מנוכרים מאוד, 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 לא מעט פעמים, לאנשים הכי יקרים לנו בעולם. אתן לכם את הדוגמה הכי פשוטה. אתם בגינת המשחקים, גינת השעשועים עם הילדים הקטנים שלכם. משתוללים, הם רצים, אנחנו אומרים להם, היי, היי, לא לרוץ, אתם טיפלו. מקשיבים לנו? ודאי שלא. ברור שלא. וטוב שכך, ילדים צריכים לרוץ, ילדים צריכים לחוות. ממשיכים לרוץ, בום, נופלים. מה אנחנו אומרים להם? נכון. מה אמרתי לך? זה מה שאנחנו אומרים להם. למה? שאגב, באותו רגע, מה אמרתי לך? זה כמובן סופר ניקור. כי באותו הרגע, אני עסוקה בצורך שלי, להיות בבית משפט שדה להורים, אני רוצה לתת זכאית. אני אמרתי, אני הייתי בסדר, ולמרות זה, בבקשה, תראו מה קרה. נפלת, קיבלת מכה.
זה הניקור, באותו רגע אנחנו מנוכרים לילד שלנו. כי אם הייתי אמפתית אליו, אז מה שהייתי אומרת לו באותו רגע, זהו המתוק שלי, קיבלת מכה, בוא אני אתן לך חיבוק, אני אתן לך נשיקה, נשטוף לך את המכה, עוד מעט זה יעבור. אגב, גם אם אני אומרת לו, לא קרה כלום, תקום, תקום, לא קרה כלום, אוקיי? גם זה ניקור. כי את מי אני מרגיעה באותו הרגע? אני מרגיעה את עצמי, זה הצורך שלי להרגיע. בעוד שהוא, בוודאי שקרה. נפל, קיבל מכה. נראה לי שהבנו את העניין הזה של אמפתיה. אמפתיה זה באמת המקום שבו אני רואה את האחר ואת מה שהוא צריך. ורק מתוך זה אני יכולה לפעול באמת באסרטיביות. כי אני רואה אותו, את המרחב שלו, ואני גם רואה את המרחב שלי. ואני מבינה שצריך לנהל פה איזשהו דיאלוג כדי לגשר בין שני המרחבים. עוד דבר שקשור מאוד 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 באסרטיביות, זה העניין הזה של מיקוד. כי הרבה פעמים אנשים, בעיקר אגב הסרדינים, בעיקר הפסיבים, בכלל לא יודעים מה הם רוצים. לא זוכרים, או מתבלבלים, או, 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 או חושבים שמה שהם רוצים זה בעצם מה שאחר רוצה. יש איזושהי הפנמה של ציפיות של האחר, ולשכוח בעצם את מה שרציתי. המיקוד הזה, לזכור את מה שאני רוצה, לאבד עם עצמי קודם, מה חשוב לי? מה אני רוצה? מה אני אוהב? מה אני מעדיף? מה לי חשוב? עוד לפני שאני רואה את מה שאחר. כי הרבה מאוד אנשים, אני צריכה להגיד, לא מעט נשים לצערי גם, אבל גם גברים, זה לא בהכרח. הרבה פעמים מוחקים את הצורך שלהם, מוחקים את הכעס שלהם, מוחקים את התחושות שלהם, את הרגשות שלהם, מוחקים לפעמים את התשוקות שלהם, ופועלים מתוך המקום הזה של מרצה, או של מתגונן, או ממש מוחקים חלקים מעצמם, בגלל שזה נורא מפחיד. נורא מפחיד לפעמים להגיד מה אני אוהבת, מה אני רוצה. יש שיר נהדר בהקשר הזה, של גלי עטרי, שמדבר על זה, שלפעמים, אולי לא לפעמים, פשוט לעשות רק מה שאת אוהבת. בוא נזכר.
לא פשוט. כמה זה לא פשוט לעשות רק מה שאני אוהבת, להגיד מה שאני חושבת, לפעול כמו שאני רוצה לפעול. לא פשוט. עולם של מורכבויות. הרבה פעמים אנחנו, אגב, מספחים את עצמנו די סתם, למה אני מתכוונת. הרבה פעמים אנחנו ככה חושבים, מפעילים ככה את המערכות, עושים באמת את הקריאה הזו של המפת היחסים, הרגשות, הכוחות, ואז אנחנו פועלים בעוד אופן ונוקטים בעוד פעולה שבהחלט, בהחלט קשורה ליכולת שלנו לאסרטיביות, ואנחנו בעצם מנהלים איזושהי סימולציה בראש. אנחנו מתכוננים לכל מיני אפשרויות, וזה בדרך כלל הולך ככה. אוקיי, אם אני אגיד לעצמי, אם אני אגיד לו ככה, אז אולי הוא יגיב ככה, ואז הוא בטח יגיד לי ככה, ואז הרבה פעמים, מה שנורא מעניין זה שהמחקרים מראים, זה שאנשים שהם פחות אסרטיביים, מנהלים סימולציות בינם לבין עצמם, בראש, בצורה קודם כל לא חיובית, בדרך כלל הם בדרך כלל מדמיינים ככה תרחישים שליליים יותר, פסימיים יותר, כאלה שמקבצים אותם ומראש מניחים הנחות שלא כדאי, ובאמת לא צריך שאני אגיד, כי בשביל מה אני אגיד, ואחר כך הוא יגיד לי ככה, וזה מספחים את העניינים. והיכולת לנהל סימולציה צריכה להיות דרך משקפיים לא אפורים מדי. גם לא ורודים מדי, זאת אומרת, יש כאלה שאומרים, מה זאת אומרת, אני אבוא, ואני מיד, אחרי שאני אגיד, אני אקבל את כל מיני, ואז יש איזה מין אכזבה כזאת, נורא נורא גדולה. אז לא ורודים מדי. משקפיים ככה, הכי הכי בגובה העיניים, הכי שקופות שאפשר. שקיפות, אגב, גם קשורה לאסרטיביות, ביכולת שלי להיות בשקיפות, ולשתף בפתיחות. במחשבות שלי, ברגשות שלי, באופן כמובן שיזמין את האחר לפתיחות דומה. אם אני יכולה, אם אני אגיד לבן הזוג שלי, אני כרגע מרגישה קושי להתבטא, או אני אגיד, אני מרגישה כרגע איזושהי תחושה ככה קצת של מועקה, אוקיי? אז יש בזה משהו שמשתף, אבל באופן שמזמין, אוקיי? אם אני אגיד את אתה גורם לי לתעוקה, אתה מלחיץ אותי, אני לא מסוגל לדבר איתך, שזה פחות או יותר מה שאמרתי כרגע, אבל באופן לא מזמין, באופן לא כנה, אלא כבר איזושהי עם אג'נדה, אג'נדה אגרסיבית קצת, אז באמת לא עודדתי כאן יותר מדי לשיחה. אחת המיומנויות הבאמת באמת חשובות שלנו, כשאנחנו מדברים על אסרטיביות, זה דווקא היכולת להקשיב. והיכולת להקשיב היא באמת אומנות. אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל חוץ מהעובדה שאנחנו מוקפים ברעשים חיצוניים, כגון טלפונים, פלאפונים, מיילים, פייסבוק, אפליקציות, וואטסאפ, טוויטר, כל אלה רעשים חיצוניים. רעשים שנמצאים לידי ובאמת לא מאפשרים לי להקשיב. זה פשוט מדהים לראות את זה. אנחנו חווים את זה כל הזמן. אבל חוץ מהדבר הזה, שגם לא צריך לדעת לשים גבולות ובאמת לשים אכלתי השבוע ארוחה עם ידיד שאמר לי שהוא נורא מעריך אנשים שבפגישה שהוא נפגש איתם, ואנחנו מדברים פה על אדם עסוק ומאוד ככה מכובד, אנשים שמים את הפלאפון שלהם בצד, שמים גבול, אומרים אוקיי, עכשיו אני נמצא כאן ואני מקשיב. אז זו גם יכול להיות שקשורה מאוד לאסרטיביות, אבל יש עוד כמה רעשים שמפריעים לנו להקשיב. הרעשים האלה, דווקא רעשים פנימיים, אנחנו קוראים לזה בשפה המקצועית, חסמי הקשבה שלנו. חסמי הקשבה שלנו הם פנימיים, הם אישיותיים. זה נורא תלוי איזה טיפוס אני, איזה אישיות אני. אני אתן לכם ככה אולי כמה דוגמאות לחסמי הקשבה. אני יכולה לשבת ולדבר וספר משהו
לחברה שלי או, או, או לחמותי שתחיה, ולהגיד, יואו, את לא מבינה איך נתפס לי הגב, ביום שבא אני לא סיים את המשפט, כבר אני נכנסת עם חסם ההקשבה של, לך נתפס אגב, את יודעת מה אני? את יודעת מה לי קרה ביום שבת? ואז מתחיל סיפור שלם על הגב שנתפס לה, ומה קרה לה בעקבות זה, ואני שרק התחלתי ונשארת ללא מענה, ובטח ללא המקשיב שיחלתי לו. ובעצם מה שקרה כאן זה חסם ההקשבה שלה, שהוא במקרה הזה הזדהות, השתלט על ההקשבה שלה ועל השיחה שלנו, ונשארתי ככה באמת די מיובשת. עוד סוג של חסם הקשבה, שאנחנו ככה הרבה פעמים לא כל כך מזהים אותו, זה חסם הקשבה של וכחנות, אוקיי? אני עולה, אני פוגשת חברה, ואני אומרת לה, יו, את לא מבינה מה קרה לי. אני ביום ראשון עליתי על קו 5, ונסעתי לדיזניגוף, ושם, ואז היא נכנסת לי לתוך חברה, ואומרת לי, מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? קו 5 לא מגיע לדיזניגוף. מה זאת אומרת? אני עליתי עליו, אני... מה פתאום? אני מכירה את קו 5, מה זאת אומרת? הוא לא... מתחיל ויכוח שלם אם הוא כן מגיע או לא מגיע, כשמה שבעצם רציתי לספר לה שזה בדיזינגוף, פגשתי את אהבת חיי, אבל למי בכלל עכשיו בא לספר משהו? זה חסם הקשבה של וכחנות. אנחנו פה בארץ שלנו יש הרבה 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 כאלה שנוסעים בחסם ההקשבה הזה. עוד סוג של חסם הקשבה שמאוד מאפיין אותנו גם כן הרבה פעמים, זה מתן הצעות. אני אבוא, אתם יודעים, הבן שלי יגיע ויתחיל לספר לי משהו. עכשיו אני מתוך זה שאני עסוקה ואין לי זמן, וגם אני יודעת בדיוק איך לפתור את כל הבעיות, עוד לפני שהוא מספיק לסיים את המשפט, אני כבר אומרת לו, מה הבעיה? חמוד שלי, תיקח את זה, תעשה את זה. א', ב', ג', נותנת לו את כל ההצעות. והוא אומר, אמא, אני לא רוצה שתגידי לי מה לעשות, אני רק רוצה שתקשיבי לי. וזה האופן האסרטיבי שלו. להציב לי את הגבולות, אבל הרבה פעמים אנחנו באמת חושבים שאנחנו יודעים מהר מאוד, ואין לנו זמן להקשיב, ואנחנו רוצים לתת כל מיני הצעות, ואנחנו פספסים שם בעצם את הצורך של הבן אדם האחר, שזה רק שיקשיבו לו. יש לנו הרבה הרבה חסמי הקשבה, 12 למען האמת. כל אחד ככה עם האופי שלו, ועם הנטייה האישית שלו, כזו או אחרת, אני אמנה עוד כמה, בלי להסביר יותר מדי, אנחנו מסננים, מה שלא בא לנו, אנחנו לא שומעים, אנחנו מסיחים את הדעת אם משהו משעמם לנו או לא נעים לנו לשמוע, אנחנו פתאום נסיח את הנושא לחלוטין באופן אומנותי, אפשר לומר, פוליטיקאים הם טובים מאוד בזה. יש לנו חסם מחשבה של מחשבות בהקיץ, חלומות בהקיץ, אנשים מדברים אלינו ואנחנו וואו, איבדנו אותם לגמרי. חשיבה אסוציאטיבית ועוד כמה מהסוגים האלה. הקשבה היא באמת אומנות, אבל היא מתחילה באמת באיזה state of mind של ככה באמת להיות שקט רגע. להיות באיזשהו שקט. להרגיע את עצמי ולשים את עצמי במקום שעכשיו אני באמת רק מקשיב. ריקי גל מדברת על המקום הזה של היי שקטה. יופי של שיר, בוא נקשיב לו. כאילו הצרות כבר מתגבשות
כמו לא עברת אף פעם, כמו לא היית שרימה בנוף המטופח, כמו ראית כף יד בתוך אגרוף הזעם, כמו אלומת האור הנה מצאה אותה. האיש כתה העורך של התוכנית הפנה את תשומת ליבי לכך שהיום הבאתי מוזיקה שמושרת על ידי נשים, והאמת היא שלא סתם. יש משהו באסרטיביות ונשים שיש בה איזשהו קושי. נשים אסרטיביות נתפסות הרבה פעמים בחברה בכלל ועל ידי גברים בפרט. כמשהו אגרסיבי. זאת אומרת, אותה התנהגות על ידי גבר תתפס כאסרטיבית, אבל אותה, אבל אצל אישה שתייצר אותה התנהגות, היא כבר תחשב כמשהו אגרסיבי. יש משהו בדימוי שבו אישה תהיה ישירה, ברורה, החלטית, ככה לא בא בקלות לפעמים. בעיקר ככה, אם אנחנו מסתכלים באופן שבו מגדר אחד תופס את המגדר האחר. שזה די מעניין, כי אסרטיביות קשורה בכל כך הרבה יכולות שנשים אלופות בהן, בעצם. אסרטיביות קשורה ביכולת להפחית מתחים, ביכולת לרקח, ביכולת לגשר, באמת להיות באיזה מקום שמצליח לראות
איפה אני נמצא, איפה אחר נמצא, ואיזה צעד אני צריך לעשות כדי לעלות על הגשר, איזה צעדים האחר צריך לעשות, ואיפה על הגשר הזה אנחנו ניפגש. נשים הרבה מאוד נשים יודעות איך לדובב, אנחנו עושים את זה ככה לא מעט עם האנשים הקרובים אלינו, ועדיין יש משהו, ובתור מי שפועלת בארגונים לא מעט, אני צריכה להגיד, יש משהו עדיין שאסרטיביות, לפחות כך נדמה לי, יותר בא באופן טבעי לגברים מאשר לנשים. נשים מתאמצות, נשים חוששות, נשים חושבות הרבה יותר פעמים לפני שהן תנקטנה באיזשהו אופן באסרטיביות. ואני שוב אדגיש שאסרטיביות היא לא אגרסיביות. אסרטיביות זה המקום שבו אני מאוד ברורה ומעבירה מסרים כנים ורלוונטיים עם התחושות שלי הרבה פעמים. ויש משהו של אנשים, לצערי הרב, מאוד עדיין לא פשוט לעשות את זה. מנסות לפעמים תעדפנה להעביר מסרים לא באופן ישיר, אם בכלל. ויש משהו שהוא באמת מבאס בדבר הזה. עוד יכולת אחת שקשורה בשכנוע שעליה נדבר קצת, זה, סליחה, יכולת שקשורה באסרטיביות זה השכנוע. היכולת שלי להשפיע על האחר, להעביר אותו למקום שאני רוצה להעביר אותו. ושכנוע זה, אומנות השכנוע היא אומנות בפני עצמה באמת, אנחנו מלמדים ולומדים שכנוע. אני רק אגיד שלפחות לפי חלק מהמקומות שבהם אני מכירה ומלמדת שכנוע, היא קשורה קודם כל ביכולת שלנו להתחבר לבן אדם. ליצור איתו איזושהי קרבה, ליצור איתו איזשהו קונטקט. הרבה יותר קל לנו לשכנע מישהו שאנחנו מרגישים כבר מחוברים אליו באיזשהו אופן. גם אם זה אדם שאני לא מכירה לחלוטין, אבל אם אני מצליחה ליצור איתו קשר עין, ללחוץ לו יד, באמת, לא לחיצה ערפה כזאת שמנסה לברוח. חיוך, מכנה משותף, שפת גוף כמובן, כל הדברים האלה קשורים ביכולת שלי ליצור איזשהו מקרב, ליצור איזושהי קרבה, איזשהו חיבור, איזושהי כימיה עם האדם שאני רוצה להשפיע ולשכנע אותו לעבור מנקודה אחת לנקודה שנייה. זה כמובן יותר מורכב, זה בנוי אחר כך גם באמת באופן שבו אני מברר את הצורך שלו, מכוונת אותו לאן שאני רוצה. ולבסוף גם מסכמת איתו את העניינים. זהו, זה ככה, לפני שניפרד, אולי אני אגיד לכם עוד מילה על אסרטיביות. אסרטיביות היא באמת אומנות שהולכת ומתפתחת עם הזמן. אף פעם לא נגמרת הלמידה שלה. היא קשורה ביכולת שלנו לנוע איזשהם מעמקים ולהתגלגל איתם בצורה אסתטית, אתית. עם הרבה מוזיקה פנימית. בוא נסיים לנו עם Rolling in the Deep של אדל, עוד אישה אסרטיבית בהחלט. נתראה שבוע הבא.
it could